אשר לא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה. שואל החפץ חיים, מה זה לא נשא לשווא נפשי? המילה הזאת נשמעת מוזרה, לשווא נפשי. מה זה נפשי? אומר החפץ חיים, משל למה הדבר דומה? תקשיבו טוב. ראובן ושמעון חברים דבוקים אחד לשני בלב ונפש. לא מה שידו של זה, מתוך ידו של זה כל החיים הם דבוקים. מה שזה עושה, זה עושה. זה גר פה, הוא גר לידו. בבית ספר הוא ביחד. הכל, הכל ביחד. הכל ביחד. כל החיים שלהם זה ביחד. והנה יום אחד, אין דבר שזה יבקש מזה, הוא לא ייתן לו. את החיים שלו ייתן לו. יום אחד ראובן בא לשמעון, אומר לו, שמעון, שמע אחי, תעשה לי טובה. אני צריך בבקשה הלוואה 100,000 דולר. אתה יכול לתת לי? אני יכול לתת לך את העיניים, אני אתן לך, אבל תשמע, אני אגיד לך את האמת. בדיוק אני מחתן בת בעוד חודשיים, אני צריך את הכסף. אבל עזוב, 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 לא שמעת כלום. כך, אני אסתדר. אתה בטוח? לא, אם לא, זה נסתדר. לא, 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 מה פתאום? אין מצב, ככה. אני אסתדר, אתה ראשון. מה פתאום, אתה מחתן בת, הם רבים, בסוף הוא לקח. עד מתי? שנה הבאה אני מחזיר את הכסף. טוב, בינתיים ראובן אין לו כסף, הוא נתן את הכסף שלו לשימון, הוא צריך את הכסף. הלך עשה הלוואה מזה 10, מזה 15, מזה 15, מזה 20, מזה 30, מזה עוד 20. השיג את הכסף בקשיים מרובים, אבל השיג. אבל עזרתי לחבר. תאריך שנה צריך להחזיר. יום השנה בדיוק, לא פחות ולא יותר. וצדיק חונן ונותן. לווה רשע ולא ישלם. וצדיק חונן ונותן. ביומו, בא ביום. כמו גבר, לא שקרן. גם אם באת מחר, אתה שקרן. ואם אתה רוצה לבוא מחר, תתקשר ותודיע שאתה מאחר את ההלוואה. אל תהיה שקרן, תהיה נאמן. נתנו לך מתנה, תעזור. בא באותו יום. ראובן, שם יברך אותך נשמה שלי. תודה רבה. הנה הכסף, בבקשה. אתה רואה? לא אחרתי. שם יברך אותך, לא חשבתי שאתה אחר. תענו כמו אחים, אנחנו. אבל... שרובן פותח את החבילה של הכסף, הוא מתחיל לצעוק. תתבייש לך. איך העזת לעשות לי דבר כזה? אתה פרא אדם. אתה לא רק ראוי לקרות חבר. איך עשית לי כזה דבר? אתה לא מתבייש? מה עשיתי, ריבונו של עולם? 100,000 דולר, תספור. כן, 100,000 דולר. אבל למה אתה מתעמם? מה עשית? מה עשיתי, ריבונו של עולם? אני לא מבין מה אתה רוצה. הנה הכסף, מה לא טוב? באתי ביום המיועד, הכל בסדר. אומר לו, ההתנצלות קשה מן החטא, עוד יותר גרוע. מילא היית אומר לי, סליחה, אני מתנצל. אתה עוד ממשיך לענות לי, תראה מה עשית. מה עשיתי? מה עשית, אה? אתם יודעים מה הוא עשה? הוא החזיר לו את אותו כסף שהוא לקח. הוא רואה את אותם גומיות, את אותם ניירות שהוא שם, הוא מכיר את הכסף שלו. אומר לו, החזרת לי את אותו כסף. אומר לו, נכון, מה רע בזה? אתה ממש לא נורא לי, אתה אפילו לא מבין את עצמך, אה? מה רע בזה? למה לקחת את הכסף? מה, שמת אותו בארון וחזרת אותו אחרי שנה? הרי אני הייתי זקוק לו. אם לא היית זקוק לו, למה לקחת אותו ממני? למה עשית לי עוול ועוגמת נפש, הייתי צריך ללכת כמו קבצן לבקש הלוואה מזה ומזה? מה עשית? תתבייש לך. אומר החפץ חיים, זה המשל. זה נורא והיום, נכון? והנמשל מובן מאליו, אומר החפץ חיים, תשמעו מה זה מבהיל. אשר לא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה, אומר החפץ חיים, מה זה לשב נפשי? הקדוש ברוך הוא לוקח את הנשמה מלמעלה, אומר לה, ביתי, רדי למטה לעולם הזה. כנסי לתוך הגוף הזה, ותהי בו 70, 80, 90, 100 שנה, ותסגלי לעצמך תורה ומצוות. תארו לעצמכם, זה לא יכול להיות, אבל תיאורטית. בואו נדבר תיאורטית, שהנשמה הזאת באמת ירדה לגוף, ו-90 שנה לא עשתה אפילו מצווה אחת ולא עבירה אחת. זה לא יכול להיות. כי אם לא עשית מצווה, גם עשית עבירה. ביטלת מצוות עשה, ואין דבר כזה. אי אפשר לעשות לא לעשות כלום. זו עבירה או מצווה. בואו נאמר תיאורטית שיש דבר כזה. 100 שנה בן אדם עלה נקי לשמיים אלו עבירה אחת, אבל לגן גם במצווה אחת. אתם יודעים מה כשהוא אומר לו? תתבייש לך! בשביל מה הורדתי אותך למטה? שתעלה כמו שירדת? בשביל מה הרדת? למה הורדתי אותך למטה? לעשות משהו. מה עשית? חזרת כמו שהלכת? אתה לא לצמכם אחד שולחת לך לשליחות? עד אלת אתה חוזר? נו? הייתי באלת. נו ו? הייתי באלת והיה סבבה לגמרי. תגיד לי, המטומטם, עשית מה שאמרתי לך? לא. אבל פגשתי חבר'ה על הכיפה. וואלה, אתה מוריד לו פצצה לתוך הרבה, אתה משוגע לגמרי. קודם כל שולחת לשליחות? לא שעולם איזה עולם היה... איזה חבר'ה, אני אומר לך, אחלה. הנה, אדם, בשביל מה שלחתי אותך, מה הבאת? כלום. מה? מה כלום?
אומר חפץ חיים, ולא רק זה, תארו לעצמכם, בואו נעשה את המשל קצת יותר קיצוני. הוא אחרי שנה בא מחזיר לו את הכסף, ואת כל השטרות הוא חתך לשש. מה אתה כועס? תדביק אותה. עשיתי מזה פאזל לילדים. מה? בוא נדע, עד אחד משוגע לגמרי, אני לא יודע, אני לא יודע אפילו לאכול אותך. אדם לא רק שלא עשה מצוות, בא עם העבירות לשמיים. איך זה נראה? וואלה, לא בדי שלא הלכת ותיקנת מה שרציתי, עד עשית יותר גרוע. אבו, אבו, אבו. מה עשית?